לחיות בתשוקה איתי, איריס שביט, בכל יום שני בתשע בערב ברדיו החיים הטובים. בתוכנית התארחו מדי שבוע אנשים מלאי תשוקה ומעוררי השראה. ערב טוב לכם חברים, ערב טוב לכל מי שיצטרף אלינו לשידור החי של התוכנית לחיות בתשוקה. פעם איתי אורח מיוחד במינו, קודם כל כי כל מי שמאזין לנו או צופה אחר כך בהקלטה ומסתכל על התמונה שלי עם החמנייה היפה הזאת, זה הוא שצילם אותי. אז תכירו חברים את דני קיטרי, ערב טוב דני. ערב נפלא איריס. אתה יודע, אני הגדרתי אותך ככה בקמפיין, בפרסום שהוצאתי לקראת האירוח של התוכנית הזאת, כתבתי צלם אמן, אדם של אנשים. כי אתה פשוט אמרת לי, תכתבי מה שאת רוצה, אני סומך עלייך. אז כתבתי אדם של אנשים. מה דעתך על זה? בדיוק הגדרה מדויקת. זאת אומרת, לא פספסתי בגדול. אחד לאחד. איך זה? למה? למה אתה אדם של אנשים? כי אני אוהב אנשים. את כולם אתה אוהב? כן. מי שאני לא שונא. ומי שאני לא אוהב, אני פשוט מתנתק והולך. אוקיי. אבל בגדול כן, אני אוהב אנשים. אני, כשאני כתבתי אדם של אנשים, אני לקחתי את זה אפילו טיפה יותר מלאהוב אנשים, כי אני חושבת שאתה בתור אומן, ותכף אנחנו כמובן נעריך בשיחה, נעמיק בשיחה ונדבר על האומנות שלך, לדעתי אתה מסתכל על אנשים בצורה קצת שונה ממה שאנשים אחרים מסתכלים על אנשים. אני צודקת? לגמרי. תסביר, פרט, נמק, הסבר. אני, קשה לי להסביר את זה קלינית, אבל... קלינית. כן, נאמר, מדעית. אבל אני מסתכל על אנשים אחרת, אני רואה אנשים מבפנים. גם כשאני מצלם, אני מסתכל על אנשים אחרת, אני רואה אותם אחרת, אני קורא אותם אחרת, ו... אני חושב שהתגובה שאני מקבל על הצילומים שלי, שאני מוציא מאנשים את מה שהם בעצם ומה שיש בהם. וזה נכון. אני חייבת להגיד, בתור מישהי שעברה את החוויה איתך, אמנם חוויה בקטנה כזה, לא משהו נורא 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 בומבסטי, אבל אתה פשוט נותן תחושה של ביטחון ושל פן. ואלה שני הדברים, אתה יודע, אם אנחנו מדברים, נגיד, על פירמידת הצרכים של מסלו, אז הדבר הבסיסי שאנשים צריכים זה ביטחון, כי בלעדיו הם לא יכולים להמשיך הלאה. לגמרי, כי כאשר אנשים מגיעים לצילומים, אז הם בדרך כלל קפואים ולא יודעים מה לעשות, ותגיד לי מה לעשות, ותדריך אותנו מה לעשות. אני לא מביים אנשים. אני נותן לאנשים להיות מה שהם. אתה אפילו אומר להם לבחור את המוזיקה. כל מה שנוח להם. אני צילמתי פעם סיום קורס של סטייליסטיות, והייתה לי בחורה מאוד חמודה, אבל היא לא זזה, והיא לא יכלה, לא השתחררה. כן, ואני עובד עם מוזיקה. אני תמיד הייתי עם מוזיקה, וזה מלווה אותי לכל אורך החיים. אז שאלתי אותה, תגידי לי, איזה מוזיקה את אוהבת? אמרה לי, רומבה. אז שמתי מוזיקה, והתחלתי לרקוד. הייתה שם איתנו דוגמנית אחת, אמרה לי, פעם ראשונה שראיתי צלם רוקד. אמרתי, כן, כי יש לי איזה דרך שהיא בלתי אמצעית, ואין לזה רצפט, אין לזה מרשם. אבל זו הדרך שלי עם אנשים. אוקיי, אז באמת בוא נדבר על הדרך שלך. כי אתה יודע, אני מזמינה לתוכנית הזאת, שנקראת לחיות בתשוקה, אנשים שזיהו את התשוקה שלהם, וגם אולי ברמה מסוימת את הייעוד שלהם בחיים. כי אתה יודע, אני פעם עברתי סמינר ואמרתי, אנשים שמצאו את הייעוד וניגשה אליי אחר כך בהפסקה מישהי ואמרה לי, כזה, אתה יודע, בדידקטיות כזאת, אמרה לי, תקשיבי, אין כזה דבר לזהות את הייעוד. עם ייעוד נולדים. אני הסתכלתי עליה, לקחתי אוויר ואמרתי, את לגמרי צודקת. והלכתי הצידה וחשבתי ואמרתי, אוקיי, אני לא יכולה להתווכח עם תפיסות עולם של אנשים. אז אני, כשאני מזמינה לכאן אורחים, הם בעיניי אנשים שבאמת זיהו את התשוקה, אם זה אפשר להסתדר, ואת הייעוד שלהם בחיים, והפכו לסוג של מודל והשראה לאחרים. ואני בתור מישהי ש... כל נגיעה שלה באומנות זה כאילו הדבר הכי רחוק שאתה יכול לקחת אותי, הכי רחוק ממני זו אומנות. אני לא מסוגלת לצייר
עיגול, אני לא מסוגלת להסתכל, אני כל כך לא אומנותית, יצירתית כזה, אוקיי? אני ביצועיסטית טובה, אני יכולה, שנים עבדתי במשרד פרסום ובסטודיו מול מקינטוש, וידעתי לשפצר תמונות, אבל זה לא יצירתיות, זה ביצועיסטיות. ואני מזמינה פה אנשים שזיהו את התשוקה שלהם, והפכו אותה לייעוד ולדרך חיים. והסיפור שלך בעיניי הוא אפילו יותר מרתק משל אנשים אחרים, כי אתה זית את התשוקה שלך אפילו בגיל שבע, כן. אתה התחלת בעצם את המסלול שהלך איתך כבר 50 ומשהו שנים, אתה נכון. עם המצלמה ביד, נכון. ובדרך עשית כל מיני דברים לא מעניינים, עבדת בבנק וכל מיני דברים כאלה, אולי... ממש לא. אני... מצאתי גם בתוך הזה, אגב, תמיד מצאתי, התפתלתי לתוך הדברים שאהבתי לעשות גם כשעבדתי בבנק. מה למשל עשית? הייתי מבצע בבורסה, למשל. בתקופה חמה, ב-82, 79, בשתי המפולות הגדולות הייתי, עבודה מעניינת, מאתגרת מצד אחד. מצד שני, התחברתי מאוד לתקשורת, עשיתי המון תקשורת בשנים האלה. מה זאת אומרת עשית תקשורת? אני את ההופעה הטלוויזיונית הראשונה שלי עשיתי בתיק תקשורת עם אמנון לוי. לפני המון המון שנים. בתור מה? פרשן. לענייני? לענייני הבורסה. אוקיי. הייתי מפרשן, והייתי מספר. חשבתי שהזמין אותך לשיחה על הזמר היווני או משהו. לא, אז עוד לא, זה התפתח קצת יותר מאוחר. אז אמנון לוי התייחס עצמו יותר ברצינות מאשר היום. כן, כן, אני הכרתי אותו קצת אחרת ממשהו היום. ואחר כך גיליתי, אני תמיד אהבתי משחק, כשהייתי צעיר עשיתי פנטומימה, והייתי שחקן. באמת? כן, בטח. אתה אחר כך אחרי התוכנית עושה לי פנטומימה. שום בעיה, מרסל מרסו היה אלוהים שלי. אני לא חושב שיש מישהו היום שיודע מה זה פנטומימה, למרות שלפני יומיים או שלושה, כן. הוא הולך לכיוונים אחרים. ראיתי לפני יומיים דווקא ראיתי דיבור על נושא הפנטומימה. מה, מיסטר בין זה סופר פנטומימה, זה כאילו פנטומימה של סלאפסטיקס כזה, אבל זה הומור שכולו. אבל אני מדבר על הפנטומימה הקלאסית. זה שאתה נתקע בזכוכית ויורד במדרגות. ומושך בחבל, וישראל גוריון הוא מדהים לו, ושייקי אופיר בזמנו. אני אגב הופעתי פעם עם שייקי אופיר. הופעת בפנטומימה? כן. כן. טוב, חברים, אני כבר מודיעה לכם, דני הולך להגיע לפה כנראה. מה שאני תכננתי לעשות פה הערב, אני לא אספיק לחסות את הכל. ירבבתי לך את כל חבילת הקלפים שלך. כן, לגמרי, אבל זה הכיף. אני מתנדב מטבעי, אז בזמנו, כשהייתי בבית הספר היסודי, הופעתי פנטומימה גם בית ספר, גם הופענו בבית ספר און, שהוא בית ספר לילדים חולי שיתוק מוחין. אוקיי. ואחרי מלחמת ששת הימים הופעתי בבית לוינשטיין. באמת? בהתנדבות עם שייקי אופיר ויפה ירקוני, כן? זה משהו נסתר שאני פתאום נזכרתי בו עכשיו. וואו, וואו, אז באמת היה לך מה שנקרא מסלול מרתק ומאוד מגוון. מאוד, מאוד. ולכן כל הזמן מצאתי את זה, ואז הופעתי בטלוויזיה, ואז התחלתי לדבר ברדיו, ועשיתי גלי צהל, והייתי פותח את הבוקר עם רזי ברקאי 10 דקות שיחה. כן, על מה דיברת? על כלכלה. אז בוא נדבר רגע על כלכלה. מה יש לך לומר על המצב הכלכלי? ממש לא. מקולקל. בוא נדבר על ציבור מקולקל. מצב הכלכלי. לא, אבל אנחנו באמת לא הולכים... לא פוליטיקה ולא כלכלה. ממש לא. זאת אחת, מה שנקרא, אחת מתחנות הרדיו היחידות שלא מדברים פה לא על פוליטיקה ולא על כלכלה. בדיוק. לשמחתנו הרבה פה עושים פן ונהנים ו... אבל בוא נחזור רגע לגיל שבע. חזרנו. השלב, המתנה הזאת שאתה קיבלת, הקופסה השחורה הזאת שאתה קיבלת, תתאר לי את ההרגשה, למה נתנו לך, איך ידעו שזה משהו שמתחבר אליך, מי נתן לך? קשה, אני חושב שזה הסבא והסבתא שלי, זאת אומרת, קשה, יש לי זיכרונות מאוד מאוד מוקדמים, אבל למה אני לא יכול להגיד? אבל כנראה שראו משהו שיש לי. איך נראית המצלמה? אתה יודע, אני חייבת לשתף אותך שנייה. אני בוגרת מכללת הדסה בירושלים. יש שם חוג לצילום, והכל, אני לא בצילום, אני בדפוס. ואחד המסלולים שלמדנו שם היה גם צילום, ושלחו אותנו
לרחובות ירושלים עם קופסת קרטון שעשינו בשני חורים, ואנחנו עמדנו לפתח. ודאי. יאו, איזה קטעים זה היה, זה היה פשוט הזוי. עד היום יש לי בבית תמונות של כל מיני עצים שאני צילמתי שם בגינות בירושלים, שאתה שם וחושף לאור. ככה זה התחיל גם אצלך? זה מקסים. אני קיבלתי מצלמה כבר עם פילים. עם פילים, עם ממש. מי שבקהל יודע מה זה פילים, זה רק אומר משהו על הגיל שלכם, אז... נכון, ולפתח וכולו. כן, כן. קופסה שחורה, עם עדשה קטנטנה כזו עגולה, לא היה פוקוס, לא היה... הכל היה קבוע שם, זאת אומרת, לא היה שום כן, דבר. כן, אי אפשר היה לכוון. מאחורי החלון אדום כזה, עם המספרים הפוכים של, של הסרט צילום. למעלה הייתה ידית פלסטיק אפור כזה, שהייתי מחזיק אותה ככה, מלמעלה, מזוודה קטנטונת כזאת. ולא הייתה עינית, אלא הייתה פריזמה. הייתי מחזיק אותה בבטן אוקיי. ומסתכל למטה, והכל היה נראה הפוך, כי זה הופך לו את כן, ה... כן, אז עד השם. וככה התחלתי לצלם 12 תמונות בכל סרט צילום, ולאט לאט... ואהבת את זה בצורה, באופן מיוחד אהבת את זה? מה הרגשת כשהתחלת לצלם? מה זה עשה לך? ההרגשה היותר... הרגשתית הייתה כשהתחלתי לפתח. היה לי חבר מאוד טוב שצילמנו ביחד. קודם, המצלמות קצת יותר מתקדמות, לא ה, אבל כן. קצת יותר מתקדמות, והיה לו בבית מחסן, ושם בנינו לנו חדר חושך. ואחד עד היום, אני חושב שהפלאים הכי גדולים זה להכניס נייר שנחשף במגדל, להכניס אותו לאמבט, לנענע אותו כמו תינוק כזה לאט לאט, ולאט לאט מבצבצת תמונה, זה כמעט בריאת עולם. זה היצירתיות, אתה אומר, זאת אומרת, זה הריגוש הגדול. לגמרי. יש את המצלמות פולרויד האלה, אתה יודע שאתה מקבל את זה סוג של אינסטנט, ואתה מחכה. אגב, יש עכשיו חדשות, מודרניות. מה, פולרויד? כן, כן, ראיתי שמוכרים. מצלמות אינסטנט כאלה, חזרו לזה. האמת שאני יכולה להבין, כי הציפייה... לחצנו הכפתור, ומה יצא? מה יצא? לא, איך זה נראה? מה, בזמנו הלו לא היה ב, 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 תוך יום או תוך שעתיים או תוך 4 שעות, זה היה שהיינו שולחים ועד שהיינו מקבלים חזרה, ובכלל כאשר היינו מצלמים שקופיות, היו שולחים את זה לגרמניה, לקודק, והיה לוקח שבועות וואו. עד שזה היה חוזר. דני, אל תספר, הם ידעו בין כמה אתה. היום אני לא מתבייש, אגב, זה בסדר. אז תגיד לי, אתה חושב שהטכנולוגיה... הטכנולוגיה פגעה לנו קצת ברומנטיקה של הצילום? כן ולא. אני חושב שטכנולוגיה היא נהדרת. היא נותנת פתרונות מעשיים מהירים. אבל הרומנטיקה נשארה. משום שצלם, שהוא צלם טוב, לא משנה באיזו מצלמה הוא יצלם, השאלה היא מה הוא רואה ואיך הוא מביא את זה לצופים. אנחנו בעצם, אני כצלם, אני מתווך בין מה שאני רואה ואחר כך מה שאני מראה. אבל אז אתה עושה כל מיני אפקטים בזכות המצלמה, אתה יודע, כל מיני עדשות וכל מיני תאורות וכל מיני צילום מהיר וצילום איטי וכל מיני... זה בסדר, אני לא עושה עיבודים בצילומים שלי כמעט בכלל. עם עדשות, כן. יש יתרון שיש עדשות שאפשר לצלם מרחוק ולקרב וכולו, או עדשות רחבות לצורך צילום ארכיטקטורה או עיצוב פנים, עובדים כן. עדשות רחבות, זה בסדר. אבל אני לא מכיר את המילה מניפולציה. אוקיי. אתה גם עושה צילומים שאתה יודע, אני קצת הופתעתי שאתה מצלם, כי בעיניי אתה ממש צלם אומן כזה, אבל עכשיו כשאני חושבת על זה, ובהתאם להגדרה שאני נתתי לך, כן, אדם של אנשים, אז זה באמת לא אמור להפתיע, שאתה גם מאוד מאוד נהנה לצלם חתונות. נכון. אתה מתחבר לאנושיות שבדבר, לאנשים, אבל אתה עושה את זה בצורה שונה מאנשים אחרים. תסביר קצת איך אתה בעצם מצלם חתונות, מה הייחוד שלך? אני מצלם חתונות כמו שצילמו פעם חתונות. ואני חושב שיש איזה מגמה עכשיו שהולכת וחוזרת קצת. אני צלם. אני לא מפיק אירוויזיונים ולא אירועים ולא מצלמות רחף ולא וידאויים ולא צוללות ולא עמודאים.
אני מלווה את הזוג מהבוקר. קודם כל זה מתחיל בכלל בשיחה מקדימה, שאני מכיר את האנשים, אני מציג את מה שאני עושה, אני מציג את העבודות שלי, אני מציג את הדברים שלי. יצא לך להכיר אנשים שאתה לא רצית לעבוד איתם? לא בחתונות, אבל לפני שבועיים אני דחיתי לקוחה שהתקשרה אליי ורצתה צילומים אישיים או צילומי תדמית, כמו שאנחנו קוראים לזה. והיא אמרה לי, אבל רק בתנאי אחד ראשוני, אמרתי, מה הוא? אתה תעשה לי פוטושופ. אמרתי, מה זה פוטושופ? מה אתה מתעמם? אתה יודע מה זה פוטושופ. אני יודע. לא, שהמאזינים שלנו לא ייבעלו לרגע שהבן אדם לגמרי ארכאי. לא, לא. אני יודע מה זה פוטושופ. אני יודע מה זה פוטושופ. התכוונת מה היא רוצה לעשות, נכון? בדיוק. אני גם יודע מה לעשות עם פוטושופ. אני לא עושה אצלי בכרטיס הביקור מאחור כתוב שאני מצלם את היופי שבאמת. ואני חושב שהיופי שבאמת הוא הדבר הכי נכון. אז למה לא אמרת לי לכתוב את זה? כי אני חושב שההגדרה שלך, צלם אמן אדם של אנשים, היא הגדרה יותר ממדויקת. וואלה. אוקיי. ואז היא אמרה לי, אני נורא שמנתי ואני הולכת לעבור דיאטה מאוד חריפה, ואני צריכה שאתה תעשה אותי כמו שאני אהיה בעוד 3 חודשים. אמרתי, בסדר, אני יכול להפנות אותך לצלמים שעושים את זה, אני לא. לא בבית ספרי. אוקיי. אז כך, קודם כל אנחנו יושבים בשיחה מקדימה ומדברים, ואני רוצה לשמוע, מה הזוג הצעיר רוצה, ובדרך כלל מתחברים אליי אנשים שרוצים משהו אחר, והצילום הוא משהו אחר. אתה אומר שעצם זה שזה אתה, והאישיות שלך, ומה שנקרא התפיסה שלך, אתה מושך אליך סוג מסוים של אנשים. נכון. אני מאוד מאמינה בזה, אתה יודע, אני מאמינה שאנחנו... כאילו אנרגטית, דומה מושך דומה. דומה מושך. אני מאוד מסכים עם הגישה הזו, ולכן אני חושב שזה מביא אליי גם לצוג הלקוחות הזה. ואני, לדוגמה, צילמתי חתונה לפני כ3 שבועות בצפון. ליוויתי את הזוג המקסים הזה מ10:45 בבוקר עד 2:10 בלילה. היינו ביחד באמת ברגעים הכי אינטימיים שיכולים להיות. צילמתי אותה באיפור ובשיער, ואחר כך בדרך עצרנו לעשות בוק, ואני משתדל לעשות את הדברים אחרת. זאת אומרת, אני לא מביים, ואני גם בחתונות לא מביים. יש לי עיקרון אחד שאותו למדתי מניסיון ומניסיון של אחרים. אני מקפיד לצלם את המשפחה. אוקיי. אני רוצה להכיר מי המשפחה, שיראו לי כל אחד מי הוא מי. והדבר היחידי שאני מבקש, עומד על זה, זה שלפני שמתחופה וכו' וכו' וכו', תצטלם כל המשפחה. היו מקרים שהצטלמה המשפחה ומישהו היה חסר והיה צריך להדביק את הפרצוף שלו. אחר כך בפוטושופ, אני חושב שזה לא נעים. אוקיי. חברים, יש פוטושופ. יש פוטושופ, הוא עושה עבודה טובה. למה שצריך, יש אנשים שעובדים פוטושופ, זה כיפה, זה בסדר גמור. אני לא נגד מניפולציה, אני הולך בדרך שלי, בדרך שאני מאמין בה, אבל אני לא סוטה ממנה. אז תקשיב, אני רוצה לעשות הפסקה קצרה ולהביא לך פה שיר של מישהי שבעיניי גם מאוד מאוד הולכת בדרך שלה. אתה לא יודע את מי אני הולכת להביא לך. ממש שיר, לא, שיר נתתי מוכר, לך את ההחלטה בידיי. שיר מוכר ואהוב מאוד על הרבה אנשים. אני מקווה שאתה גם תהנה ממנו מאוד, כי אני ביקשתי מרואי שלנו לשים לנו את אלמה זוהר, עם אחד השירים המרגשים שלה, כמובן שיר אהבה אינדיאני. אתה מוכן? בוודאי. אז חבר'ה, בואו נשמע את אלמה זוהר. אני עונה מתוך שיעול, לא שומעים כל כך טוב, זו כנראה שיחה מחול. הלו, הלו, מי אמור, it's Miguel, I'm calling you in Israel just to say that I love you, just to say that I love you. Did I wake you up? Are you sleeping alone? Is that a man's voice I hear on the phone? You know that I love you. מי? מיגל? זה נוחת עליי כמו מכה, לילות רופים בטיפי ודייג עם חכה, אהבה שאפשר להתראה בארץ רחוקה. מה אני מיליון
שנות אור משם עמוק בתוך בלבול עוד לא התאפסתי מאז שחזרתי מחול אתמול נתקו את החשמל חודשיים אין לי גז עדיין מנגנת אבל שום דבר לא זז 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 מי אמור it's Miguel I'm calling you in Israel just to say that I love you just to say that I love you לרגע זה נשמע לי כל כך אפשרי פשוט להמריא I'm coming and you're not lo lama lo ahaim mem sar ani shama shukhar diga wake you up are you sleeping alone is that a man's voice I hear on the phone you know that I love you לך תסביר לו שאני ואתה זה שריטה של שנים שבו מלחמה ומיתון וחמסים הוא בכלל אינדיאני מה הוא מבין? השיחה מתנתקת, אני משתתקת אתה מתיישב במיטה בפרצוף רציני עכשיו זה אמיתי עד איתו או שעד איתי Did I wake you up? Are you sleeping alone? Is that a man's voice I hear on the phone? You know that I love you חברים, חזרתם אלינו כאן איריס שביט, ואנחנו היום נפגשים בתשוקה רבה עם דני קיטרי, צלם, אמן, אדם של אנשים. ואתם יודעים, בהפסקה הקצרה שהייתה לנו, חוץ מזה שדני פרגנת לי על השיר שבחרתי לך, נכון? לגמרי, אני רציתי להגיד עכשיו שהשיר היה פשוט פצצה. אוקיי, אני מקווה שהשיר הבא לא יפוצץ אותך לגמרי, אבל חכה. כשאמרתי לך, כשדיברנו לפני התוכנית בהכנה, אמרתי לך, אני סומך עלייך. אוקיי, אני כבר בחרדה מהשיר הבא. אין צורך, אין צורך. איתי לא צריך להיות בחרדות בכלל, להפך. אוקיי, סתם, אני צוחקת, אני בטוחה שתהנה. בכל אופן, הנקודה שאני רציתי ככה לדבר עליה, היא העניין הזה של החיבור של האומנות לתשוקה. כי אומרים, יש אנשים שאומרים שבשביל ליצור, אתה צריך להיות בסוג של סבל, אני לא יודעת איך להגדיר את זה אחרת, אתה יודע, סופרים ומשוררים, פעם זה היה סוג של מין דיבור כזה, נורמה כזאת, שהיצירה הכי טובה באה מתוך כאב או באה מתוך סבל. אם הייתם רואים עכשיו את דני, הייתם רואים איזה פרצוף נוראי עושה. תקשיב, אני פשוט מעבירה את המסרים שפעם... זה בסדר גמור, גם אני גדלתי על זה שצריך להוציא דברים... אוקיי, אז אני לא לגמרי מדברת. לא, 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 ממש לא. אני פשוט אישית לא מכיר את זה, זאת אומרת, אני מעולם לא סבלתי. אתה נהנה, אתה חי בתשוקה. אני נהנה כל הזמן, אני כל הזמן מחייך. זאת אומרת, כשכתבתי, כשציירתי וכשאני מצלם, מעולם לא סבלתי, אני לא אדם שסובל. אבל אתה מכיר את האמרה הזאת? מכיר ודאי. וזה כבר לא נכון? אתה מכיר אנשים שזה מה שמנהל אותם? פשוט מעניין אותי, כי אתה יודע, אתה אומן. האמת לא, האמת לא, כי גם אנשים שאני מכיר, גם ציירים, גם סופרים, גם שחקנים... אני לא חושב יש כל מיני אגדות אורבניות כאלה שנולדות, כי הפולנים
אסור להם ליהנות, אז צריכים להגיד שהם סובלים. אני לא סובל, אני נורא מצטער. אני ממש מתנצל. קודם כל, אני שמחה שאתה לא סובל, אבל זה עניין אותי, סקרן אותי הנושא הזה, כי אני רואה סביבי אנשים, אתה יודע, לכולנו יש פייסבוק, ואנחנו, בפייסבוק יש לי המון המון חברים, שפתאום יום אחד מספרים, קמים בבוקר, הם כנראה זה, תחנו את זה הרבה זמן מראש, אבל אני רואה רק את התוצאה הסופית של כל מה שקרה איתם. קנינו מצלמה, הצטרפנו לטיול לצלם את ה, לא יודעת מה, את השקיעה ואת הזריחה בים המלח. אנחנו נוסעים לחול לסדנת ציורים על שפת אגם באיטליה. זה אנחנו... סבל? לא, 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 כיף. עזוב רגע את הסבל, שינינו אוקיי. נושא. שינינו נושא. אני מדברת על הדבר העמוק הזה שפתאום, שגורם לאנשים פתאום לקום ולהתחיל ליצור. אנשים עשו את זה כל הזמן. אנשים עשו את זה כל הזמן, לא בהיקף שעושים את זה היום. אני חושב, דיברתי איתי קודם על נושא הטכנולוגיה והדיגיטלית למשל. כן. זה נותן, זה פתח אופציות לאנשים ליצור או לצלם או להשתתף בלי צורך בכל מיני הדברים המיותרים שמסביב, הפיתוח והפיתוח של הסרט והדפסת תמונות ומצלמים, רואים מיד מה שמצלמים. אתה אומר שזה שזה יותר נגיש לכולם, אז זאת אחת הסיבות שאנשים מושים לעצמם. אני בהחלט חושב שכן, כי אם היינו פעם חושבים, אני זה נשאר לי, אז אני חושב על כל תמונה, לכל לחיצה יש מטרה, זאת אומרת, אני לא יורה סתם. אבל הקלות הנסבלת של הטכנולוגיה נותנת ופותחת אפשרויות לאנשים לעשות מה שלא יכלו לעשות פעם. אז בוא נדבר רגע על אותה קלות. בפן, אתה יודע מה, בוא נדבר קצת על הקטע העסקי, הקטע הכלכלי אולי. כי אתה יודע, בכל דבר שברגע שזה נהיה מאוד מאוד קל, אז המון אנשים נכנסים. כל, אתה יודע, נכנסים המון אנשים לנישה, אם קל מאוד להתנהל באותה נישה. ואז אתה, איך אתה יכול, או אני, עזוב אתה, אני, בתור בן אדם שאין לו הרבה כישורים אומנותיים, אני אומרת את זה בלשון המעטה, אני רואה מלא אנשים שהם מומחים בצילום, והם מצירים על עצמם, או מצירים עליהם, ומביאים עדויות של אנשים שמרוצים מהם, איך אני יודעת לבחור את הדבר שנכון עבורי? איך אני יודעת לבחור את הבן אדם שיעשה לי או לא יעשה לי את הפוטושופ? איך אני יודעת לבחור את הבן אדם שיסתכל עליי ויגיד לי, תקשיבי, אני יכול לעשות כל בן אדם יפה, זה לא משנה, אני לוקח את האישיות שלו ומוציא אותה החוצה. איריס, לא, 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 אני לא יכול לעשות כל בן אדם יפה. אוקיי. כי אני חושב שכל בן אדם הוא יפה. Okay. הכיעור אצל אנשים הוא פנימי, הוא לא חיצוני. אבל אתה מוציא את זה החוצה. כיעור בהתנהגות. זה הכישרון שלי. Okay. עכשיו, יש הרבה מאוד, בגלל הקלות הנסבלת של הטכנולוגיה והנגישות המיידית לצורת זה, הרבה אנשים קוראים לעצמם צלמים. אין לי ביקורת על זה, אני רואה צלמים חובבים שיש להם עבודות נפלאות. כשזה מגיע לעבודות מקצועיות, כמו צילום חתונות, כמו צילום אנשים, כמו צילום זה, צריך פשוט לבחון. פעם, לפני כמה שנים, הייתה לי מעדניה, והיה לנו... גם זה היה לך. גם זה היה לי. וואו, אוקיי. אז בתקופה הזו לא היו חנויות יין, וזה לא היה כל כך מפורסם, אבל באמת היה לנו ארון יין, אחד המשובחים באזור השרון. Okay. אנשים היו באים אליי והיו אומרים, איזה יין אני אשתה? מה, אני לא מבין בזה כלום. אני תמיד הייתי אומר להם, בכל פעם, תתאמו, טעים לכם? תשתו, לא טעים? תיקחו משהו אחר. זה okay. הכל, זה לא משנה אם זה עולה 1,000 שקל או 20 שקל, זה ממש לא משנה, זאת אומרת, זה עניין של טעם. אם את רואה מישהו שמצלם בדרך אחת וזה מוצא חן בעינייך, לכי עם זה. הוא לא צריך להיות עם תוארים. אני לא למדתי צילום מימיי. אתה לא למדת צילום. אתה עסקת בצילום רק 50 שנה בתור תחביב. זה הופך אותך אפילו ליותר מבן אדם שלמד.
בעיניי, זאת אומרת... אני בצניעות רבה חושב שכן, כי אני יודע לזהות אנשים שלמדו בבית ספר זה או אחר, או מין גישה כזו, וצריך לראות את הצילומים כדי לזהות את זה. אוקיי. אני מצלם למשל, יש צלמים שמצלמים עם סט של תאורות מכל מיני כיוונים. אני עובד בשיטה מאוד מסוימת, שנקראת One Light. אני עובד עם אור אחד. אוקיי. וזהו. אוקיי. תאורת סטודיו אחת, ואני לא משתמש בכל מיני רק דברים. רק לאנשים או גם, נגיד, אם אתה מצלם אוכל, אני יודעת. אוכל זה משהו אחר, נכון? לצלם אוכל, מזון. בוודאי. אבל גם אני משתמש באור אחד, אני לא משתמש ביותר. אלא אם יש איזשהו צורך, כעיקרון אני בכלל לא אוהב לצלם באור יום. אוקיי, זאת השיטה שלך. כן. בקיצור, אתה... ומי שאוהב את הצורה שאתה מצלם, מי שאוהב את הראש שלך... אז אתה אומר, זה שיש הצפה, זה לא עניין, כי יש שפע בעולם ויש מספיק לכולם. לחלוטין, בגלל זה אני גם לא מרגיש בתחרות, כי מה שיש לי, אף אחד לא יכול לקחת לי, ואני לא יכול לקחת ממישהו אחר מה שיש לו. מה שיש לך, אני לא אוכל לקחת. את לא תוכלי מה שיש לי. הראייה שיש לי, אם נעמיד שני צלמים, אחד על יד השני, ושניהם יצלמו את אותו דבר, ייצאו שתי תמונות שונות, כיוון שהעין שלי אחרת והעין שלך היא אחרת. אוקיי. אוקיי, את רואה דברים אחרת ואני רואה דברים אחרת. הכל דרך כל הפרדיגמות שלנו, כל התפיסות שלנו. לחלוטין. פוקוס של כל אחד נמצא במקום אחר. נכון. אוקיי, אז באמת, אתה יודע, אני רוצה לחזור רגע לעניין של העבודה שלך כשכיר במשך הרבה שנים, במערכת הבנקאות, הישראלית. אני בכוונה מעריכה את המילים. כן, תאריכי, תאריכי. כדי לתת לזה, אתה יודע, את האורך. לא, לא, שהבינו שזה היה ארוך. עכשיו, אנחנו צוחקים, אבל מעבר לצחוק, יש נקודה שמבחינתי ברמה האישית היא מאוד מאוד משמעותית, כי אני גם הרבה שנים הייתי שכירה, ובאיזשהו שלב אני החלטתי לצאת לדרך עצמאית, ואני מכירה הרבה אנשים, חלק מהם נמצאים היום גם מאזינים לנו על הקו, שהם עובדים בתור שכירים, והחלום שלהם זה להיות עצמאים ולהגשים את התשוקות שלהם, לקחת את הדבר הזה שהם כל כך אוהבים, נגיד צילום, ולצאת איתו החוץ על העולם ולהתפרנס מהתחביב שלהם. כאילו המוטו הוא שהתחביב שלי יהיה הפרנסה שלי. יהפוך לי מקצוע. איך, יש לך איזה טיפ לאנשים האלה איך להתנהל נכון? איך זה קרה אצלך אולי? אולי מהתהליכים שאתה עברת? קודם כל אני חושב שאנשים צריכים לחלום. אני חושב שכל אדם צריך שיהיה לו משהו בצד. עיסוק נוסף. אוקיי. כתיבה, ציור, בניית מכשירי רדיו מקיטים, לא יודע, כל אחד צריך שיהיה לו משהו בצד. אני חושב שאם אדם מתרכז רק בכיוון אחד, זה בעייתי. הדו או תלת ממדיות היא תורמת. אוקיי. המהפך אצלי התרחש ב-98, כשבדיוק ברגע כשקם המנכ״ל והודיע לי שאני נאלץ להפסיק את עבודתך במוסדנו. זה לא היה בבנק, זה היה בחברת השקעות פרטית שעברתי אחרי שעברתי בבנק. כשירדתי במעלית, הבוס הישיר שלי וגם המנכ״ל החברה קמו אליי כאלה עם פנים אפורות. חייכתי לשניהם, אמרתי, חבר'ה, שבו, תירגעו, הכל בסדר, הכל טוב. כשירדתי במעלית, אני זוכר, 4 קומות, יצאתי החוצה, פרסתי את הידיים, נתתי צרחת אימים, אמרתי, סוף סוף צמחו לי כנפיים, ובלי רדבול. אני אף בלי רדבול. אני אף בלי רדבול, ואז החלטתי שאני הולך לעשות את מה שאני אוהב. מספיק שנים עשיתי בשביל לרצות, עשיתי בשביל... למה לא עשית מההתחלה את מה שאתה מגדיר היום כמה שאתה אוהב? זו שיחה שצריך ספה, כי... אוקיי, בסדר. לא להיפה. גדלתי בבית פולני, ששם האומנות זה לא בדיוק היה זה, ושלחו אותי למורים פרטיים, למתמטיקה ולזה, ולא עזר כלום, לא למדתי אף פעם. למדתי לבד. אבל הגעת לבנק והגעת לחברת השקעות. הגעתי לבנק וגמרתי בתור מנהל שיווק, והכל, אני מטבעי אוטודידקט, אני לומד, אני סקרן מאוד. אגב, בשנים הראשונות, אני חושב שאני היחיד בעולם שנשאר כיתה א' כיתה. לא חושב שיש עוד מישהו כזה, כיוון
שאני למשל לא הייתי, לא הייתי, לא ביקרתי בשנה הראשונה בית ספר, הייתי מניח סטטיק על הזה, והולך להסתובב, וברחתי, לא, למדנו במרכז מסחרי, הייתי הולך לראות את הסנדלר, ואת הקצב, ואת השוחט מאחורי לוח המודעות, ואת המוכר גרעינים בוטנים, והמחליפי צבעים הקטנים האלה, ואת הילוסוס שחור כזה, יש לך סקרנות טבעית. סקרנות טבעית מאוד. בלעתי ספרים ואנציקלופדיות, ואני לומד כל הזמן, גם היום אני עדיין לומד. אבל אני חושב ואני משוכנע שזה היה הזרעים הראשונים לראייה השונה שלי. האנשים האלה שראית שם. האנשים האלה שראיתי וההתעניינות, ואני כל הזמן, אני מאוד סקרן. הסתכלת על האנשים. כל הזמן. כשהייתי בן 13, 14, 15, הייתי נוסע לתל אביב באוטובוס, מתיישב בדיזינגוף, שהיה אז דיזינגוף. כסית? היה כסית? בטח שהיה כסית. Okay. אבל לא שם, היינו יושבים בפסאז' הוד, בשוטים okay. מילקשייב, אוכלים טוסט. איפה שהיה, הקאמרי היה שם. נכון, בדיוק. Okay. והייתי פשוט מביט על אנשים. יושב ומתצפת. יושב ומתצפת על אנשים, זקנים וצעירים וילדים ונשים וגברים והכל. נער בין 13, 14, 15 זה קצת לא נורמלי. בדרך כלל אנשים בגיל הזה עסוקים בעצמם. אני מסכים איתך. אני מסכים איתך לגמרי. אני ראיתי את הדברים אחרת. אני חושב שעשיתי, והדברים האלה הבשילו, וכשבאמת יצאתי עם אותה, עם אותו מעוף שקיבלתי, אז הייתה בתחת, הייתה מהנה. אז אני חושב שזה בעצם מה ש הוציא לי את הכל החוצה. אוקיי, אז עכשיו הגענו לשלב שאני מביאה לך את השוס של השיר השני שאני בחרתי לך. אני החלטתי שאני הולכת על משהו שמדבר על אנשים שצריכים ללמוד לאהוב את עצמם. ויש שיר של בחורה בשם מגן טריינר, שנקרא All About That Best. שמעת עליו? לא, אבל אני אשמח לשמוע. הבחירה הראשונה שלך הייתה מתאימה. שיר קצבי שאומר לאנשים, תאהבו את הגוף שלכם. חשוב מאוד, גם בתור צלם. אז בואו נקשיב באמת למגן טריינר. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, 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 bass. Yeah, it's pretty clear, I ain't no size 2, but I can shake it, shake it, like I'm supposed to do. Cause I got that boom, boom, that all the boys chase, and all the right junk, in all the right places. I see the magazines, working out Photoshop, we know that shit ain't real, come on now make it stop. If you got beauty, beauty, just raise them up, cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me, don't worry about your size. She says boys like a little more booty to hold at night. And no, I won't be no stick figure silicone Barbie doll. So if that's what you're into, because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, hey. I'm bringing booty back, go ahead and tell them skinny bitches that. No, I'm just playing, I know y'all think you're fat, but I'm here to tell you, every inch of you is perfect from the bottom to the top. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm
שלום לכל מי שמצטרף אלינו לדקות האחרונות של לחיות בתשוקה. הפעם אנחנו עם דני קיטרי, האחד והיחיד, הצלם של האנשים. הבחירה שלך, אני חייב להתפרץ, הבחירה שלך הייתה מדהימה. איזה כיף, אתם הייתם צריכים לראות איך הוא רקד פה בכיסא, שיחקתי אותה, יש, הייתי כבר בלחץ. אמרתי, כל כך התלהבת מעל מזור, אני אביא לך משהו כל כך שונה, איך תגיב? לגמרי. אני איש של קצוות, זה בסדר. אוקיי, אז welcome to the club, אנחנו מתערבבים. דומה מושך דומה, דיברנו על זה קודם. נכון. אוקיי, אז באמת, דני, אתה יודע, יש לנו עוד כמה דקות ככה לפני שאנחנו מגיעים לסיום התוכנית, ואנחנו לא נצליח לדבר על כל מה שתכננו, אבל אני כמעט אף פעם לא מצליחה לדבר על הכל, כי אני נסחפת ואני מתלהבת, וזה בסדר, זאת התשוקה שלי. זה כל הכיף. נכון, זאת התשוקה שלי. אבל אני בכל זאת רוצה לשאול אותך שאלה שמסקרנת אותי ככה, ברמה של ההגשמה של התשוקות, מה לדעתך, אתה בתור צלם, מה לדעתך יש דווקא בצילום, שגורם לאנשים לכזה ריגוש ותשוקה, לקום בשתיים בבוקר, לנסוע לצלם זריחות, לחבור לאנשים, למה דווקא הצילום? בגלל שזה קל? זה לא נראה לי שזאת הסיבה. יכול להיות, אני לא חקרתי את זה, אני יכול לנסות ולשער, כי א', הקלות. אז אתה אומר שזה חשוב. אני חושב שזה מאוד חשוב, כי הנגישות היא מאוד חשובה. וזה לא משנה איזה ציוד יש לך, את תמיד תוכלי להוציא תמונות. שוב, אני חוזר לאותה נקודה, תלוי בעין של הצלם. תלוי באיך את רואה. כאשר אני מלמד צילום, אני לא מלמד טכנית. טכנית זה לא מעניין. טכנית אפשר ללמוד הכל. אוקיי. אני מנסה להעביר לאנשים את הראייה הצילומית. אני גם מלמד צילום. אוקיי. איפה אתה מלמד? באופן פרטי? אני לימדתי כמה פעמים אחד על אחד. אני אוהב בעיקר קבוצות קטנות או אחד על אחד, ואני לימדתי באיזשהו מתנס קבוצה של אנשים. אוקיי. אני משתדל להעביר את הראייה הצילומית. Okay. לפתוח לאנשים את העיניים, ויש לי אתר שהוא קצת מוקפא בזמן האחרון, שגם מתחת לאף, הכל נמצא מתחת לאף. חבר'ה, תסתכלו מה מתרחש מסביבכם. אתם לא צריכים לנסוע לאלסקה. אז אם אתה רוצה באמת ככה לתת טיפ לאנשים שמקשיבים לנו עכשיו, ואומרים, וואלה, בא לנו נורא נורא לצלם, ולא יודעים ממה להתחיל, אז ממה כדאי להתחיל? לכל אחד יש טלפון סלולרי. מה, להתחיל עם הטלפון הסלולרי? היום בטלפון הסלולרי, יש, גם אני עושה. יש היום מצלמות ועדשות באמת ברמה טובה. אל תתביישו, צלמו. פשוט לקחת, קודם כל להסתכל, ללמוד, אני לא אוהב את האינסטגרם, אני מצלם, ממלא לפייסבוק שלי, אבל אני משתדל לצלם מצלמה, אבל אם אני נמצא בסיטואציה שאין לי מצלמה, אני מצלם עם הטלפון הנייד, לא קרה כלום. תפתחו את העיניים, תסתכלו מסביב, העולם מדהים. אתה אומר, מה שהופך אתכם למיוחדים, זה לא מה שנקרא חומרה, אלא זה... אלא התוכנה, הראש, העיניים, החשיבה, תלמדו להסתכל. אפילו עם הסלולרי, אתם יכולים למצוא זוויות מיוחדות. בוודאי, שבו ותביטו. פשוט לפתוח את העיניים ולהסתכל. ומה דעתך על הנושא של מנטורינג בתחום הזה? אתה יודע, אני בעולם של ההתפתחות האישית, אני מאוד מאוד מאמינה במנטורינג. זה מישהו שנמצא במקום שאתה רוצה להיות בו, שחווה חוויות שאתה חווית בחיים, ואתה אומר שזה מאוד כיף שיש לך עם מישהו לתקשר ומישהו שמלווה אותך. אני לגמרי מסכים עם זה. זה מקובל בעולם הזה של... בוודאי שכן. יש... אני לא רוצה להחתים, אבל יש הרבה מאוד צלמים שפוחדים לספר איך הם עושים ומה הם עושים. אני שואלים אותי, אני עונה ואני עוזר ואני מייעץ. בחתונה שצילמתי לפני 3 שבועות, הגיס של הקלה בא עם מצלמה וצילם בזה. ניגשתי אליו, הסתכלתי מה הוא עושה, אומר, לא הולך לי. נתתי לו טיפ של משפט של שנייה, הוא חזר אליי אחרי חצי שעה, אומר, וואו, תראי איזה תמונות יש לי. אין בעיה. אז זה העניין של המנטורינג, זה באמת מישהו שאתה יכול להתייעץ איתו, כשאתה ככה קצת נתקע. תקוע, לא יודע, לשאול, אין לי מה להסתיר. אני לא המצאתי את הגלגל, אני לא המצאתי את הצילום. יש לך אתר של הצילומים שלך? בוודאי. יש לי פייסבוק שלי. כן, זה... יש שני אתרים. הפייסבוק הרגיל והפייסבוק... דני קיטרי,
בגוגל? בגוגל. או בפייסבוק, דני קיטרי באנגלית, DANNYKITRI, יש שני דפים, גם המקצועי וגם הרגיל בדרך כלל, הצילומים מופיעים בשני האתרים, יש לי גם אתר משלי, שנקרא kitrifoto.com, בשמחה. אוקיי, אתה אומר מי שרוצה לצפות בצילומים שלך וליצור איתך קשר, או מי, או מי שרוצה להתחתן שידבר עם דני, דני ייתן לו טיפים לחיי זוגיות מאושרים. בהחלט. אגב, בדוגמה לחתונה, הזוג הגיע עם הכלבה. אז גם צילמתי וגם דאגתי של הכלבה, יהיה מים, וגם החזקתי את הליפסטיק בכיס כדי שהכלה תוכל לקבל. אתם יודעים שלדני הייתה תערוכה לא מזמן? אתם יודעים שלדני הייתה תערוכה לא מזמן, שבאו צייהם אנשים עם בעלי החיים שלהם, עם הכלבים שלהם, נכון? נכון. וואו, כל כך הרבה דברים אתה יכול לספר, אבל באמת אנחנו ממש מתקרבים לסיום, ואנחנו הגענו לשיר האחרון, וחברים, קודם כל אני רוצה להודות לך, דני, שהגעת לכאן. תודה רבה, איריס, שהזמנת אותנו ולהירחת אותי. ואני מאוד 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 מקווה שאיכשהו אנחנו, אתה יודע, נוכל להמשיך את השיחות האלה בתוכנית אחרת. בכיף גדול. נפרדת מכולכם עכשיו עם שיר שאני באופן אישי מאוד אוהבת, אחד השירים שתמיד גורמים לי להרגיש בלב אהבה. אנחנו הולכים לשמוע את ג'ו בן דוד שר את השיר שיר לאישה צפונית למילים של יונתן גפן, ובזה אני נפרדת מכם. לילה טוב חברים, להתראות, ביי ביי. אם תלתך פתוחה אל גנך הנעול וקלפים שסימנת קצת לפני המבול, אם סמים מבנקוק וקשפים משנחי, סמלות מפריז ופרחים מהוואי, מה עוד אפשר להגיש לך? מי לא ידע להפסיד לך? עם כובע נייר ואיפור מפוזר ובושה של קדושה שברחה ממנזר, עם תמימות של שואל וצניעות של טווס, טלטלי בוטיצ'לי ושדי רנסנס, מי יקום בלי ליפול לרגלייך? מי יעז לחלל את קסמייך? מה עוד אפשר להגיש לך? מי לא ידע להפסיד לך? עם פירות שהפשילו מחוץ לעונה והגור שלך שכועס בתמונה, עם האש הבוערת לך בין הריסים וחיוך של מדונה לפני הניסים, מי לא ייפול לך ברשת? מה את עוד מבקשת? מי יקום בלי ליפול לרגלייך? מי יעז לחלל את קסמייך? מה עוד אפשר להגיש לך? מי לא ידע להפסיד לך? שכלך דוהר ויופייך זוהר, מייל של כבשה ומבט של נמר, עם תנור שפותר להחידות ושמות, והאסף שלך שמביא חלומות, מי ייגע במצחך הקודח? מי יצודך יפצח?
מי לא ייפול לך ברשת? מה את עוד מבקשת? מי יקום בלי ליפול לרגלייך? מי יעז לחלל את קסמייך? מה עוד אפשר להגיש לך? מי לא יודע להפסיד לך?